האחרונה לטסים לניו יורק? הגעת באיחור לדיוטי פרי, ועכשיו אתה צריך לבחור על מה לוותר. על השוקולדים לחברים בעבודה? או על הבוסם לבוסית שלך. דילמה. בפעם הבאה שווה לעשות צ'ק אין באינטרנט, לחנות בחניון המקורה לטווח ארוך הצמוד לטרמינל 3, להרוויח עוד זמן בדיוטי ולחסוך מעצמך דילמה. פרטים באתר. דיוטי פרי. שווה.